יוסלה, יוסלה, קמצן קדוש. יוסלה, יוסלה, צדיק גדול. נא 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 נא, מא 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 מא. אוי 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 אוי. כאן הזמר בריו. ואני רוצה לשתף אתכם בסרט החדש, הפרויקט החדש של חבר שלי יקר, מאוד מוכשר, אגדה אני קורא לו, יהודה גרובייס, שהוא עשה מהפכה בסרטים לציבור הדתי והחרדי בארץ ובעולם, והוא הולך לעשות מיזם מדהים אחרי הרבה שנים שלא היה כלי חינוכי, והגיע הזמן ועכשיו הוא עושה פרויקט, ואני מציע לכם להיות שותפים לדבר הזה, זה דבר שעוד הרבה הרבה שנים ידברו עליו לדעתי. הולך להיות משהו ענק. ביי.